הלכו לאיבוד בים. אם הם באמת היו רוצים ללכת אחרי הקבצן, הם לא היו נותנים לו ללכת, ואומרו לו, תקשיבי, אפשר. והוא אומר להם, אני לא רוצה לקחת אתכם. מה זה אתה לא רוצה לקחת אותנו? אנחנו לא נותנים לך ללכת מפה עד שאתה לא לוקח אותנו. אנחנו רוצים לצאת מהים הזה בכל מחיר. אם הלב באמת ירצה להגיע למעיין, אז הוא יגיע למעיין. איך הוא יגיע למעיין? קודם כל, על ידי נושא של אמת. אבל האמת צריכה להיות במסירות נפש, כי זה בחינה אחת. כי אם זה לא במסירות נפש, זה לא האמת. בן אדם לא יכול להגיד, אני מחפש את האמת, אבל לא במסירות נפש. כי אם זה לא במסירות נפש, אתה לא באמת מחפש את האמת. אתה מחפש את האמת, אבל אתה לא באמת באמת מחפש את האמת. כן, אמת פירושה במסירות נפש. הרעיון הוא שהלב יכול להתקרב אל המעיין על ידי מסירות נפש, על ידי שהוא לא יפחד למות בדרך אל המעיין. מה זאת אומרת? שהאדם לצורך העניין יחפש את האמת באשר היא, והכלל והעיקר לא לפחד כלל, שהוא לא יפחד אולי נשתגע בדרך, אולי אני אמות, אולי הישות העצמית שלי תתבטל, זה לא משנה. עכשיו, אתה יכול להגיד, לא בא לי ללכת על המעיין. אל תלך על המעיין, תמשיך לסבול בשקט, כי הלב סובל בשסובל, נונסטופ סובל. אבל אם אתה באמת רוצה להגיע למעיין, אז תהיה מוכן למות בשביל זה. כי אם אתה לא באמת רוצה להגיע למעיין, אז אתה לא תגיע למעיין. כי הסיבה, כי יש פה שאלה, הרי אם הלב חווה שהוא נפרד במעיין, אז זאת שהמעיין חווה שהוא אחד עם הלב. מה ההבדל? איך זה יכול להיות? אלא שיש פה אמת ושקר. כי מצד האמת, הלב הוא אחד עם המעיין. ומצד השקר, הלב הוא נפרד במעיין. עכשיו, מה זה אומר? מצד האמת, האדם נמצא באחדות עם הבורא. מצד האדם שחי בשקר, הוא נמצא בנפרדות. זאת אומרת שהמהות של המעיין היא האמת. הסיבה שהמעיין לא מרגיש נפרד מהלב, עוד פעם יש בזה כל מיני בחינות מסוימות, כי גם הוא משתוקק קצת, שזה נקרא טוב מאוד, שזה נקרא הנפרדות שיוצאת מתוך האחדות ושהיא לא נפרדת מהנפרדות, מהאחדות. זה עניינים אחרים. בכל מקרה, המהות של המעיין היא האמת. המהות של לפני הבריאה היא האמת. כי המעיין אין לו זמן, ולכן הוא מחויב המציאות, ולכן הוא האמת. מהותו של המעיין היא האמת. ואם אתה עושה משהו לא במסירות נפש, אז אתה לא באמת איש אמת. אתה כאילו מחפש את האמת, אתה כמעט מחפש את האמת. אבל אם הלב רוצה להיכלל במעיין, מה הוא צריך לעשות? הוא לא יכול להיכלל במעיין. למה הלב לא יכול להיכלל במעיין? כי הוא כבר אחד עם המעיין. ולכן הפתרון היחיד שלו זה לחוות את זה שהוא כבר אחד עם המעיין. אבל איך הוא יכול לחוות את זה שהוא כבר אחד עם המעיין? על ידי שהוא התחבר לשכל של המעיין. ומה מהות השכל של המעיין? המהות השכל של המעיין פירושו האמת, מחויב המציאות, לחשוף את השקרים. שכל דבר שהוא אפשרי המציאות, אל תגיד שהוא מחויב המציאות, כי המדע לדוגמה אומר, כל דבר הוא נכון עד שלא הוכח אחרת, שזה גם כן שקר גדול. שימו לב למשפט, כל דבר הוא נכון עד שלא הוכח אחרת, שזה שקר. או נגיד, כל אדם הוא זכאי, הוא בחזקת חף מפשע עד שלא תוכח אחרת, זה שקר. למה זה שקר? כי מצד האמת, כל אדם הוא לא זכאי והוא לא חייב, אלא הוא מוטל בספק עד שלא יוכח אם הוא זכאי או חייב. מה זאת אומרת? כל זמן שלא הוכח שהוא זכאי, אז הוא לא זכאי. כל זמן שלא הוכח שהוא חייב, אז הוא לא חייב. לכן הוא לא זכאי ולא חייב עד שלא הוכח אם הוא זכאי או חייב. מה המשפט אומר? כל דבר הוא נכון עד שלא הוכח אחרת. אבל זה לא נכון. כל דבר הוא לא נכון, כל דבר הוא מוטל בספק עד שלא הוכחת האם הוא אמת או שקר. כי יכול להיות דבר שהוא שקר, ועוד לא הצלחת להוכיח שהוא שקר, אז מה, זה לא שהוא אמת? מה, זה שאתה מטומטם ואתה לא מבין שהדבר הזה זה שקר, אז זה הופך אותו לאמת? זה לא הופך אותו לאמת. לכן, כל זמן שאתה לא יכול להוכיח באופן מוחלט האם הדבר הזה הוא אמת או שקר, אז הוא לא אמת ולא שקר. יש לך ספק לגביו, האם הוא אמת או שקר, תגיד אני לא יודע, אין לי מושג אם הוא אמת או שקר, כל לא הוכחתי אותו.
ועכשיו כל החשיבה של העולם כאן, או רוב החשיבה של העולם, שאנשים הופכים כל החשיבה, נתקן כל החשיבה של העולם, שאנשים הופכים את האפשרי למחויב, שהם לוקחים דבר שהוא לא מוכרח, והם אומרים, לא, זה מוכרח, למה? כי אני לא יודע שזה, יש לזה ניתור, הפוך. כל הדעות של אנשים, כל המחשבות, כל הדברים, זה בעצם שהם לוקחים את האפשרי המציאות והופכים אותה למחויב. עכשיו, מה זאת אומרת? שהאדם אומר משהו שהוא בטוח בו, למרות שיכול להיות תורטית שהוא טועה. זה הכוונה. בן אדם, אם אתה לא בטוח שזה... עכשיו, בן אדם שאומר שהוא טועה, זה גם כן שקר. גם בן אדם שאומר שהוא טועה, זה גם כן שקר. מה, אתה בטוח שאתה טועה? זה שאתה חושב שאתה טועה, זה לא אומר שאתה טועה. אולי אתה צודק, ואתה לא יודע שאתה צודק. יכול להיות משוגע, שהוא הרחם הכי גדול, הוא רק חושב שהוא משוגע. גם זה יכול להיות. העניין הוא שאסור לאדם להפוך את המחויב לאפשרי ואת האפשרי למחויב. זאת אומרת, אל תרבב בין הדברים. יש את המחויב ויש את האפשרי. אל תיקח דבר שהוא אפשרי מצוין ותהפוך אותה למחויב. כי דיין הוא דבר שאתה לא בטוח בו, אל תגיד שאתה בטוח בו. ובמה אתה לא בטוח? שמה זאת אומרת פרקטית? שום דבר בעולם אל תגיד שאתה בטוח בו, כולל שום דבר בעולם. למה? כי אתה בשום דבר לא בטוח. מי יכול להגיד שיש דבר אחד בעולם שהוא בטוח בו, שאין שום אפשרות אפילו לא תיאורטית שזה לא יהיה נכון? למה בן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר? כי כל הדברים שהאדם בטוח בהם הם סובייקטיביים. למה הם סובייקטיביים? כי הם תלויים בשכל של האדם. גם אם אתה בטוח ב... גם כל האנשים בעולם, לדוגמה, כל השכל של כל האנשים בעולם מסכימים על כך שהמקום והזמן קיימים. החיים, זה אומר שזה נכון? זה לא אומר שזה נכון. כי התפיסה האנושית היא סובייקטיבית. למה סובייקטיבית? כי היא מוגבלת ליכולת התפיסה. זאת אומרת, התפיסה של האדם מוגבלת ליכולת של האדם להבין את המציאות. ולכן גם אם האדם בטוח ב-100% משהו מסוים, ב-100% בטוח, זה עדיין לא הופך את זה לאובייקטיבי. כי זה עדיין תלוי במגבלת השכל שלך. ולכן האדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. עכשיו, זה לא אומר שמה שהשכל שלך אומר זה לא נכון. אני לא אומר שמה שהשכל אומר זה לא נכון. אני אומר שאדם צריך לנסות להגיע לאובייקטיבי שמחוץ לשכל. איך להגיע זה שאלה אחרת. אבל כל זמן שאתה לא בטוח במשהו בצורה אובייקטיבית שהוא נכון גם בלי להיות תלוי בתפיסה האישית שלך, אל תשקר, אל תגיד שהוא נכון. ואיך בן אדם יכול להגיע לתפיסה אובייקטיבית של המציאות? על ידי שהוא מפסיק לשקר, על ידי שהוא לא אומר על דבר שהוא לא אמת מוחלטת שהוא יודע אותו או שהוא בטוח בו. כל זמן שהדבר הוא לא אמת מוחלטת, אל תאמר שאתה יודע אותו או שאתה בטוח בו, כי מי אמר? אולי זה טעות. עכשיו גם אל תאמר שמה שאתה חושב זה טעות, אולי זה לא טעות. איך אתה יודע אם זה טעות או לא? אתה לא יודע. כל זמן שאתה לא הגעת לידיעת מחויב במציאות, אתה לא יכול להיות בטוח. לא שאתה טועה ולא שאתה לא טועה. לא שזה שקר ולא שזה אמת. תטיל את הדבר בספק. כל דבר מוטל בספק עד שלא יוכח אחד מהצדדים. לא כל דבר שהוא נכון עד שלא יוכח אחרת. כל דבר הוא לא נכון ולא לא נכון עד שלא יוכח אחרת. שזה נקרא. עכשיו, אנשים נלחצים, אומרים, רגע, אבל אם אני אעשה כזה דבר, אני יכול להשתגע, אבל אני יכול למות, אני יכול להתחפן, כן. אבל זה אומר שאתה לא באמת מחפש את האמת. ולכן אתה תמשיך להתעקע בבוץ, בבוץ התובני שבו תקוע הלב. למה? מה המהות של העניין? כי אם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, עכשיו בוא מישהו ושגיד שזה לא נכון. זאת אומרת, אני עכשיו אמרתי משהו שהוא הגיוני במרכאות. מה אמרתי? למה במרכאות? כי ההיגיון אין לו משמעות. הוא לא מחויב. זה שזה הגיוני זה לא אומר שזה באמת נכון. אבל מצד ההיגיון, בן אדם יכול להבין בהיגיון שלו, שכל זמן שהאמת שלו, שהידיעות שלו מבוססים, הידיעות שלו מבוססות על התפיסה האישית שלו, זאת אומרת שהתפיסה שמה שהוא חושב זה לא אמת מוחלטת. כי מה לעשות? מאחר שהשכל שלך הוא מוגבל, מאחר שיכולת התפיסה שלך היא מוגבלת, לכן כל מה שאתה חושב, אומר, שומע, זה הכל מוגבל, זה לא אמת מוחלטת.
עכשיו, האם מה שאמרתי לך זה נכון או לא, אז יש שתי אפשרויות. או שההיגיון של מה שאמרתי עכשיו נכון, דהיינו שכל זמן שהאדם לא הגיע למחויב המציאות, מלא כל מה שהוא אומר, זה עדיין לא מחויב. הנה, זה הגיוני מאוד מה שאמרתי. או שבעצם מה שאמרתי עכשיו לא נכון, ואז כל ההיגיון לא נכון. ואז אנחנו עוד פעם חוזרים למצב ששום דבר לא מחויב. כי אם ההיגיון של מה שאמרתי עכשיו לא נכון, אז במילה זה אומר שאין שום משמעות בכלל להיגיון. עכשיו, בשורה התחתונה נושא פשוט, האדם צריך לשאול את עצמו, מה אני באמת מחפש? מה האמת? האם זה שאני חושב שמשהו נכון, האם זה באמת אומר שהוא נכון? אולי הוא לא נכון, זה שאתה חושב שמשהו נכון, זה שכולם חושבים שמשהו נכון, מי אומר שזה נכון? אולי זה לא נכון. עכשיו, בן אדם אומר, רגע, אבל אני אשגע, אבל אני יכול למות. אבל השאלה מה אתה באמת רוצה? האם אתה באמת רוצה את האמת? האם אתה באמת רוצה להסתכל על הדברים? כי תבינו, משהו פשוט. הלב והמעיין הם שתי ישויות נפרדות. אבל איפה הם שתי ישויות נפרדות? בשכל של הלב. מהצד של הלב, מהצד של השכל, של האין סוף שמצומצם בתוך שכל, מהצד הזה, הלב והמעיין, זה שתי ישויות נפרדות. ולכן הלב סובל, ולכן הוא כל כך רוצה להתקרב אל המעיין. עכשיו, אין שום היגיון, שום היגיון בעולם, לומר שהלב והמעיין הם ישות אחת. אין היגיון, מה זאת אומרת? זה מעיין וזה לב. זה מחוץ לזמן, זה בתוך הזמן. איך אתה אומר שם אחד? אם בכלל הם נמצאים, הוא מחוץ לזמן, הוא בתוך הזמן, איך אתה בכלל אומר שזה אחד? זה לא הגיוני. כדי לומר, כדי לחוות, כדי שהאדם יחווה, שהוא נמצא באחדות עם המעיין, שהוא נמצא באחדות עם האחדות, שהוא נמצא מעל הזמן, מעל המקום וכו' וכו'. לשם כך, הוא צריך להכיל בתוך שכלו ומחשבתו את ההבנה, את השכל של האחדות, שאומר שלמרות שאתה אומר, כן, אבל זה לב צמצום, זה אין סוף, אין סוף. שתי ישויות שונות, איך אתה אומר לי שהם אחד בכלל? לא מחוברות, אחד, ישות אחת, כמו שהיד הזאת היא אחת עם היד הזאת באותו מקום, באותו זמן, ככה כל הלב, כל הצמצומים הם אחדות מוחלטת עם המעיין. עד כדי כך שאפילו לומר שהם אחדות, גם זה שקר, כי הם כבר אחדות. מה שאפשר לומר שהם אחדות, הם כבר אחדות. עכשיו, לומר כזה דבר זה הכי לא הגיוני בעולם, הכי לא הגיוני. אבל מה לעשות? שאם אתה רוצה לחוות את זה, אתה צריך להבין את זה. עכשיו, השאלה זה מה האמת. כי אם אתה לא באמת אחד עם המציאות, כי אם מצד האמת, הנפרדות, היא לא באמת נמצאת באחדות עם האחדות, ובאמת האחדות והנפרדות הן שתי ישויות נפרדות, אז לא יעזור לך לשקר ולומר שהכל אחד, ולא יעזור לך להאמין. ולומר שהכל אחד. כאילו, אמונה לא תעזור כאן, בן אדם לא אומר לי טוב, אני אאמין שהכל אחד, לא יעבוד לך, אתה לא יכול להאמין. כי להאמין זה שקר, לכן אמרתי אלף פעם, להאמין, פירושו שקר, מי שמאמין לי, גם יסבול. מי שלא מאמין לי, גם יסבול. בן אדם צריך לבדוק מה האמת. זה לא עניין של להאמין או לא להאמין, השאלה, מה האמת? כי בן אדם שאומר, אני לא מאמין לאליעד. הוא גם כן פסיכי, כי אתה לא אמור להאמין. או שמה שאני אומר זה נכון, או שזה לא נכון. מה שייך להאמין? תבדוק, תוכיח, תבין. בוא נגיע למחויב. וברגע שהאדם מנקה את עצמו מהאמונות שלו, מפסיק להאמין, מה אני לא מאמין לשום דבר? לא מאמין לשום דבר. לא מאמין שום דבר בעולם, בשום נושא. אפילו לא לעצמי. שום דבר לא מאמין. לא מאמין, לא פירושו שהוא שולל. כי גם לומר שאתה שולל משהו, זה גם נקרא, לשקר. כי מי אמר, אולי יש ואתה רק לא יודע שיש. לא להאמין באלוהים, נגיד, זה לא אומר לומר שאין. לא להאמין פירושו, אני לא מאמין, אני לא יודע. אולי יש, אולי אני אבדוק. זה הכוונה, לא להאמין פירושו, לבדוק. להשאיר את הדבר צריך עיון, צריך בדיקה, תבדוק את הדבר. אל תאמין, זה לא תכפור. אל תאמין פירושו, תבדוק. ועל ידי שהאדם במסירות נפש, על ידי שהלב לא מפחד לאבד את חיותו, על ידי זה בסופו של דבר הוא נכלל באמת של המעיין.
וחווה שהכל אחד.